יוני בן מנחם, אהלן. שלום לך ולגרשון. יפה מאוד. אני רוצה שאנחנו נתעסק עם החמאס, קודם כל בראש ובראשונה, אחר כך כמה שאלות משותפות. אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל הוא מכונת הרעל. עכשיו זה רשמי, השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו. ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים, אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. גיוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף, שינטר את שידורי הערוצים האלו, וצוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזו. עוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה. ערוץ באמת. איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו. אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. תיכנסו לקישור המצורף מתחת הנגן ותמכו בנו. חופש הביטוי של כולנו בידיים שלכם. אני רוצה להתחיל איתך גרשון. שמע, אני רוצה לגשת לסוגיית המלאטים. קודם כל, האם אני צודק שהמלאטים הראשונים זה המצאה שלנו? או שאני לוקח כתרים לא לי, לא לנו? הקפיצת דרך הגדולה, זאת אומרת, היא של מדינת ישראל, תדיראן, ואחרי זה תעשייה אווירית, והיישום המבצעי של מלאטים לתקיפה, צמח קודם כל באמת בתעשיות הביטחון של ישראל. טוב, אני מיד אגש, אני רוצה להמשיך עם זה, יוני, אבל לפני כן צריך להודות למשה פרי על תרומתך, הנכבדה מאוד לנו, חן חן לך. שמע, היום המצב הוא שאנחנו רחוקים מאוד, אין לי מושג איפה זה עומד הפיתוח שלנו מול הפיתוח של אחרים, אבל אני יודע להניח אני אקח לדוגמה את אוקראינה, שלפני שנתיים ספקים הם שמעו על זה בכלל, היום הם יוצרים 1,000 ליום. משהו מדהים ביותר, כחלק מהמענה שהם גיבשו כתשובה לרוסיה. ואני שואל את עצמי, איך זה משפיע על השריון ואתה איש שריון? אחר כך שמע אותך יוני, כאיש מודיעין. האם זה משנה את הקרב? כן, זה משנה מאוד את הקרב. מעניין לדעת שבאוקראינה הם קיבלו טנקי אברהמס אמריקאים, מתקדמים. מאוד. חלקם הושמדו, וחלקם עכשיו... הושמדו על ידי כתבמים. הושמדו על ידי כתבמים לסוגיהם של הרוסים. של האיראנים, לא של הרוסים. של הרוסים. גם של הרוסים. זאת אומרת, זה לא רק כתבמים מהסוג שהיד וככה, אלא גם רחפנים מסוגיהם. מתאר שלם של רחפנים קיבל שם תנופה אדירה, ואנחנו לא מספיק למדנו את זה בזמן. בצהל משרת מישהו איש מילואים שנלחם שם באוקראינה, והוא בקי בתחום הזה, אני לומד ממנו. הם באמת עשו פריצת דרך ענקית. בקיצור, הטנקי אברהמס האלה הוזזו אחורה, הוצאו משדה הקרב, כי הם... זה פנטסטי מה שאתה מספר. כי הם לא עמדו במוכנות אל מול האיומים החדשים. ואתה, לא רק איש שריון, אלא שנים אתה ובריק ואחרים טוענים שצריך להרחיב מחדש את השריון. נכון, אכן השריון חייב להיות מצויד ביכולות מתאימות לשרוד בשדה הקרב הזה. ראינו את ההתמגנות של הצריכים של המרכבות עם חופות מעל כיפת המפקד כדי למנוע רחפנים שמטילים חימוש מלמעלה. ו... יש עוד היבטים נוספים, כמו היכולות לפעולה אקטיבית של הגנה על ידי, כמו מעיל רוח או חץ דורבן של תעשייה הצבאית, שמגינים אקטיבית על השריון. באוקראינה יש לרוסים משהו כזה לא מספיק מפותח. בהחלט זה היום הסוד הצבאי ש... כולם רוצים לשים עליו את היד, האיראנים, הסינים, הרוסים. של הצבאי של החופה הישראלית, של המגינה. החופה האקטיבית, המתקדמת, המגינה הזאת, זאת אומרת, טנק הוא חיוני בשדה הקרב, יש עליו איומים חדשים, צריכים לייצר לו הגנות חדשות. יוני מיד, אני רוצה להתייחסותך. קראתי בסוף השבוע ידיעה מדהימה, ראיתי גם תמונה של טנק אוטומטי, רובוטי. כן. אצל האוקראינים. יש? זה עובד? זה יכול לעבוד,
למשל, בטנקים הרוסיים, כמו T-72 ואלה, שהטעינה היא אוטומטית, יותר קל לסדר את זה. בהחלט יכולות של אוטומציה, של הפעלה מרחוק, יכולות לפעול גם ביבשה. וחשבו על הדברים האלה, זה עדיין לא הגיע ליישום בהיקפים גדולים. טוב, לפני יוני, ניר אין. רגע, מה? אמרתי, נר, סליחה, נר אין. אין זה אין, אבל פה כתוב באנגלית אין, אז יש, נר יש. עוד תרומה, נר שכבר תרם קודם, תמיד זה מרגש מאוד, פעמיים מרגש, עוד יותר מרגש. אתה רוצה להתייחס, יוני? לא לתרומה. תראה, הכתב"מים, לכתב"מים, קודם כל, כמובן, אני מסכים עם גרשון, כל מה שהוא אמר, לגבי הכתב"מים היה בתחילת המלחמה וגם עכשיו, שימוש מאוד יעיל ואפקטיבי בזירת הצפון מול החיזבאללה, עבודה ממש יפה, וזה ממש היה אימה של צה"ל בחודשים הראשונים של המלחמה, ואנחנו חיסלנו שם המון מחבלים באמצעות הכתב"מים האלה, וזה הישג גדול מאוד לצה"ל. לא, צריך לומר רק דבר אחד על הכתב"מים, בהחלט לצה"ל הייתה פריצת דרך בשנות ה-90 בזכות רמטכ"ל אהוד ברק בתוכנית הסופה. הדבר הזה הפך להיות מוביל בתפיסת המלחמה של צה"ל. מה שאנחנו היינו צריכים לקחת בחשבון זה שבמוקדם או במאוחר, ועברו 30 שנה, זה יהיה בתפוצה גלובלית, ואכן אפשר לקנות היום כתב"ם באי-ביי. זאת אומרת, זה נשק זול, פשוט. אפשר, אוקראינים קיבלו כתב"מים מאוסטרליה, קיט כזה מקרטון שאתה בונה, זה גם אין לו חתימה מקמית, $2,000, ואתה מפעיל, הדברים האלה הם היום בתפוצה כל כך רחבה, שכשמפעילים נחיל של 1,000 כתב"מים, או כתב"מים, לא משנה איך נקרא להם, ותותחינו מהם פוגעים ב-80%, 20% שמצליחים, זה עדיין הישג דרמטי. ובנחילים, בשפע גדול כזה, גם בעלויות זולות, זה משנה לחלוטין את כל מי שבאות שדה הקרב. ויש דרכי הגנה כבר? כי הרי כל נשק שמומצא, ממציאים את האופוזיט שלו. הדבר המרתק הוא שבחלק מאמצעי ההגנה, הרוסים והאוקראינים, בגלל שהם חושבים מאוד פשוט, מההתחלה הם מפעילים תותחי נ"מ של תקופת מלחמת עולם שנייה ואחריה, מחברים אליה מקם גרמני חדיש, וזה נשק יעיל מאוד. וואלה, נגד הכתב"מים. כן. לא ידעתי זאת. יוני, משפט אחרון שלך, תראה, אני עוד פעם חוזר על העניין הזה, אולי נשמע קצת נודניק, אבל יש לעניין של המודיעין חשיבות גדולה מאוד, ומדינת ישראל היא לא יכולה להמשיך ולנהל את המערכה, לא בצפון ולא בדרום, מבלי שיהיה פה סידוד מערכות מהיר ביותר של המערכת המודיעינית, גם באמן וגם בשבת. זאת אומרת שהדרג המדיני צריך להידרש לזה בדחיפות ולהחליף מיד את ראשי אמן וראשי השבת, ולהכניס רוח חדשה במערכת המודיעין, ולהתאושש מההלם הזה. אני מתרשם שאנחנו חיים בהמשך הקונספציה שהייתה עד השבעה באוקטובר, בלי שום יצירתיות במערכת המודיעין, בלי שום יוזמה שמביאה לאיזושהי פריצת דרך והשגת היעדים של המלחמה. ואני חושב שזה שהדרג המדיני לא נותן את הדעת על הדבר הזה, זה דבר חמור ביותר, זה חלק מהמחדל של הדרג המדיני. טוב, אני אעלה קושי גדול אחד, סתירה פנימית עמוקה במשת המעלה, ואני אבקש ממך להתייחס, ואנחנו ניפרד. שמע, אתה אומר את זה כבר עקבית, ולא בפעם ראשונה, וגם קראתי אותך בעניין הזה. אתה אומר שצריך עכשיו שאלה האנשים שילכו הביתה, הצמרת של המודיעין, וימונו חדשים תחתם. אבל הממנים, הם סוחבים איתם גם את הקונספטואליות. הרי יש פה מעגל סגור של שכבות שונות באגפים שונים של המערכת הישראלית, ששם כל הקונספטואליות וכל היסמניות, כל הדברים שדיברנו עליהם בעצם כל הבוקר. ואתה רוצה שאותם אנשים ימנו, אבל אם ימנו אנשים אני אענה אותם. לך על זה. אני אענה לך על זה. אני אענה לך על זה. ואין פה שום סתירה פנימית. אפשר לעשות מינויים זמניים על אנשים שאין עליהם ויכוח. אפשר לקחת, למשל, את ראש השבק לשעבר יורם כהן, שהיה ראש שבק מצוין, אפשר לבקש ממנו, okay. תבוא, תיקרא לדגל, תהיה בינתיים ראש השבק עד שאנחנו נתאושש.
אפשר לקחת את המדרור, לשים אותו ראש אמן, אפשר לקחת את קופר וסר, לשים אותם ראשי אמן, כל הדברים האלה אפשר לעשות במיידי, לא צריך פה הרבה, זה לא אנשים שיש בכלל איזשהו ספק לגבי המקצועיות המודיעינית שלהם, זה חייב לעשות, גם קצינים ב-8200, צריך להעיף את קסריאל, את שריאל הזה, ולשים קצינים בכירים ב-8200, ראשי 8200 לשעבר, יש מספיק כאלה לנקוב בשמות שלהם. ואפשר לעשות את הדברים האלה במיידי, אני לא מבין למה המערכת הדרג המדיני לא עושה את זה. הערה קטנה לצבי וקנין ששואל להם, האם הדיון החשוב הזה עכשיו מגיע גם כן, נניח לראש הממשלה, זו שאלתך. התשובה היא, אדון וקנין הנכבד, כן, דנו בזה גם בחלק אחר של הדיון, וגם מתוך כפלי הדברים, אנחנו לא עושים הנחה לאיש. גרשון. בהחלט צריך למצות את הכוחות שנמצאים בעם ישראל, וזה שעת חירום. וזה לא פשוט לקחת אנשים שהם לשעברים ולהכניס אותם לתוך המערכת. חלק גם לא עדכניים. באמן העדכניות היא עניין יותר פשוט. יש מקומות ש... אבל זה כבר קרה. כן, אפשר... פרשת השייטת 13 אחרי. לא, אפשר לעשות את זה. הדבר העיקרי שקשה לנו, וכרגע אני מדבר לא דווקא פוליטית על נתניהו, לא נתניהו, בן גוריון הבין כראש ממשלה שהוא חייב לשלוט בצבא ולשלוט גם במינויים, לכן הוא היה גם שר ביטחון. במציאות של היום כבר הרבה שנים ראש ממשלה לא שולט בצהל. לא שולט גם מחוסר היכרות אינטימית עם הדמויות וגם בחוסר יכולת מבחינה ביורוקרטית לגרום להשפעה על המינויים. זה לא בידיו. זאת אומרת, יש פה שאלה גדולה על הקשר בין איך צהל נבנה ובין הדרג המדיני שאחראי על איך צהל נבנה גם בבחירת האנשים. צריכים, מה שנקרא, לשים את זה בצריך עיון גדול. ועכשיו, באמת משפט אחרון משניכם, אני מבקש לסיים במשהו חיובי, כי לא רוצה שאנשים ילכו הביתה בדיקי, גם ככה הם. גרשון. אני פשוט מאמין בנצח ישראל, ואני יודע שיש שעות קשות. ובין היתר, אחד הדברים שאנחנו לא לומדנו בהם, ואני לומד אותם מערבים, מסדת, מיחי סינואר, זה להביט נכוחה בתחומי חולשה, לא לפחד להכיר בחולשה. אם אתה מכיר במרחבי החולשה שלך, אתה יכול לבנות משהו ש... עוקף את זה, שנותן איזה מענה, גם אם הוא עוקף את העניינים, הוא לא הכי רצוי, אבל אנחנו מערכת שמרוב זה שתפסנו את עצמנו ככל יכולים, התנהגנו כאילו אין לנו חולשות, והתגלו פה בתחומים רחבים מוקדים של חולשה אסטרטגית. ולכן נסתכל על החולשות, נעשה מזה כוח, ונצא לכיוון חדש. יוני. הסוד שלנו באחדותנו, אנחנו יכולים לנצח את כולם, את כל האויבים, החל מאיראן וכלה בחמאס ובחיזבאללה, הכל זה תלוי בנו, תלוי תמיד מה היהודים יעשו. ולכן אנחנו מבחינה פנימית אסור לנו להידרדר ולחזור למחלוקות שהיו עד השישה באוקטובר, לא רק בנושא הרפורמה המשפטית, אלא בכל מה שהיה מסביב, אנחנו חייבים להתעלות מעל עצמנו, ולשמור על איזה אחדות מסוימת, תמיד אפשר לריב אחר כך, אבל עכשיו אנחנו חייבים לשמור על הדבר הזה, מכיוון שהם קוראים אותנו, ורואים מה שאנחנו אומרים, ולתקשורת פה יש חלק נכבד, בגלל רייטינג היא עושה כל מיני דברים פרועים, אני לא רוצה להיכנס לעניין הזה כרגע, אבל אנחנו חייבים, לשמור על האחדות שלנו, אם אנחנו לא נהיה מאוחדים, הם ינצחו אותנו. זה יהיה אסון גדול. רק שתדע, בעוד אתה מדבר, גרשון הנהן בהסכמה עם דבריך לגבי אותו מרחב של איחוד, אחדות בתוך החברה הישראלית, ואני הייתי מוסיף אחדות, אבל מתוך מחלוקת, נכון? תלמודית כמעט הייתי אומר. זה 100%, אבל גם זה אחד ממוקדי החולשה שעליהם דיברתי. החולשה שלנו להגיע למחלוקות, עד כדי פיצול צריכה לקבל תשומת לב כזו שאומרת, שימו לב, אנחנו, יש לנו רגישות יתר, כמו מישהו שבדי-אן-אי שלו יש דפקט גנטי,
יש לנו דפקט גנטי שמייצר חולשה למחלוקות מיותרות, נכיר בזה ונבנה הנהגה שיודעת להתמודד עם זה נכון. טוב, זהו, זה הגיע רגע פרידה וגם רגע תודות. קודם כל אני רוצה להודות לצופים הרבים, אני רוצה להודות לתורמים, ואני רוצה להודות לשואלים הרבים שאלות מצוינות, וכמובן, כמו תמיד מתנצל שלא העלינו את כל השאלות, כי יכולנו, שאלות פה יש לארבע שעות, לא פחות מזה. צבי וקנין, שמע, עוד הערה שלך, להביא חברי כנסת. אני לא מתנגד להביא חברי כנסת, אבל דומני שלקיים דיון רציני בימים אלה, וכאן יושבים חברי כנסת שכולם נמצאים בפגרה, אפס, לא כל כך נראה לי, שישארו בפגרה ואנחנו נדון ונדבר ונעמיק בדברים. תודה לאלוף גרשון הכהן, תודה לך חברי וידידי מזה הרבה שנים, גם גרשון הרבה שנים, ובעניין זה אנחנו כולנו ותיקים, יוני בן מנחם, ואני קורא לכם לתמוך בנו רבותיי, מתחת לנגן, תפתחו, תלחצו על הכפתור, תיכנסו, כמובן רוב תודות, גם לצחי, גם לטל וגם לענת היושבים מעבר כאן לזכוכית, כך זה נקרא בימינו, אפילו שזה הרוב קיר, בלעדם אין את השידור הזה. אז תודה רבה לכולכם, שלום ולהתראות. תודה רבה. שלום לכל הצופים וצופות של אקטואליה יהודית. הצטרפתי לסדרה משובחת של סודות איראן אצל אקטואליה יהודית בכל הנוגע לצבא, דת, ביטחון, כלכלה, תרבות וכולי. מזמין אתכם להצטרף לאקטואליה יהודית, לסדרת ההרצאות שלהם סודות איראן, ותכירו את האיראן מבפנים, לא במבט החילוני ליברל ולא מהסיפורים של התמערבות, אלא מהזווית הפנימית, מה האיראנים חושבים, איך הם מתייחסים כלפי מזרח התיכון, מה זה שיעה איראנית, איך הם תופסים את מזרח התיכון ואת האויבים, כולל אותנו את מדינת ישראל. רוצים לנצח את האויבים, אנחנו צריכים לדעת, ללמוד ולהכיר את האויב כפי שהוא, ולא על פרסיס פרשנות, התמערבות של צד השני של העולם. מזמין אתכם לעקוב אחרי אקטואליה יהודית, סדרת סודות איראן. תודה, אליהו יוסיאן.